הרפורמה המשפטית יצאה לדרך למרות ההסתה והמחאות, האנרכיסטים שזורעים שנאה והרס, נבחרי הציבור שמחרחרים מלחמה וקריאות למרי אזרחי, חסימות הכבישים וההתפרעויות במשכן הכנסת, למרות האלימות כלפי כתבים, ההטרדות של חברי כנסת ובני משפחותיהם, למרות המעטפת התקשורתית וההשתקה של ראש ממשלה שזכה לרוב של 64 מנדטים. למה? כי ככה זה בדמוקרטיה. הרוב קובע. וכנראה שגם בגלל שאתם התעקשתם וסירבתם להושטת היד לשלום. אחרי שנים של דורסנות כלפי מחנה הימין, הגיע עידן חדש. ולכן ככל שאתם תהיו אלימים יותר, זה רק ידרבן את גוש הימין לשעות קדימה לעבר השינוי. כי אחרי שנים של השתקה וכיפוח, דורסנות משפטית והסתה תקשורתית נגד גוש הימין, גוש הרוב החליט שהגיע הזמן למשול ולקבוע מדיניות. איך אמרו עמוס עוז וא' ב' יהושע לאלוף במילואים עוזי דיין? קודם שיפנו, אחר כך נדבר. אז הנה זה מיושם. קודם מחוקקים, אחר כך מדברים. ועוד הערה קטנה למארגני ההפגנות. הן לא באמת משפיעות. תשאלו את הרבבות שהפגינו נגד תהליך אוסלו ותוכנית ההתנתקות.